אם היית שואלת אותי באקדח לרקה, תגיד לי במילה אחת על מה כתבת בכל הספרים שלך, הייתי אומר על משפחות. תגיד לי בשתי מילים, הייתי אומר על משפחות אומללות. Seemed like a figure with sort of biblical qualities. My Michael was really the Israeli Madame Bovary. He was huge. I wish I could remember all of the 40 countries. He became the chronicler of an entire country. נביא חילוני כזה, מישהו שהוא בעצם סמן מוסרי. בהרבה מקרים הוא חזה את הנולד. Amos is like a rock star. You know, he's electric. יכול להיות שאני קצת רוצח כשאני כותב סיפורים. אם בן אדם נהיה סופר, הוא נהיה סופר בגלל פצע. אבל בלי איזה פצע, אין סופר. ברור שהפצע הקשה מכל הוא ההתאבדות של אמא שלך כשהיית בן 12. אם אני אמות לפנייך, את יכולה לכתוב עליי כל מה שאת יודעת, קרובה. Artists require a lot of freedom to explore the darker side of things. These things were probably at conflict in his soul. אני מוצא שהמשפחה זה התופעה הכי מסתורית בעולם. כל חייו הוא מנסה לעשות הכל כדי לא להמלל אף אחד. והנה, את הילדה שלו שהוא כל כך אוהב, הוא ימלל אותה בסופו של דבר. מה זה אם לא טרגדיה? אני חושב שמילים זה עסק ביש. עסק ביש.